והשכל שבספר הזה מעביר את האדם תהליך שהמטרה המוצהרת שלו היא לגרום לאדם להיות אלוהים בכבודו ובעצמו, כולל הכל, ללא שום הסתייגויות כלשהן בכלל, בפרט להבין לאדם את השלמות האלוהית האינסופית והמוחלטת, בשלמות שאין שלמות אחריה, והם, סימן שאלה, ההמשך לשכל. כן, מה זה אומר? תסביר. בוא תקרא את זה עוד פעם, השכל שבספר הזה... השכל שבספר הזה... אוקיי, רגע, שנייה. אז מה בספר הזה מביא אותך להיות אלוהים? השכל. השכל. זה עניין של שכל, זה לא עניין של פעולות, שמעכשיו תעשה משהו. לא, עניין שתבין. אם תבין את זה כפשוטו, אם תבין את מה שכתוב פה, כאילו באמת תבין את זה, אז הפכת להיות אלוהים. מה זאת אומרת תבין? כאילו, כמו שאתה קורא עיתון. לא, כאילו, כמו נגיד שאתה מבין, למרות שבתכלס, יכולתי להגיד לו בדימוי, אם תבין את זה כמו שאתה מבין שזה שולחן, תהיה אלוהים. זה לא נכון, כי אתה לא באמת מבין שזה שולחן. אתה באמת מבין שזה שולחן? אבל בוא נסתפק בזה שתבין את זה כמו שאתה מבין שזה שולחן. למרות שזה שאתה מבין שזה שולחן, זה לא, אתה לא באמת מבין שזה שולחן. שולחן יותר קשה לעבוד. אתה יודע מה זה שולחן? אבל בעיקרון, אם השכל שלך הרגיל הצליח להתכוונן למה שכתוב פה, זה יהפוך לך את הראש. כי בספר הזה כתובים דברים לא הגיוניים. כתובים בצורה הגיונית, דברים לא הגיוניים. ואז זה שכתוב, זה שזה כתוב בצורה לא הגיונית, זה מוביל בספר. לא אמרתי כתוב בצורה לא הגיונית. אמרתי כתובים דברים לא הגיוניים בצורה הגיונית. כן, אוקיי. אז הדברים הלא הגיוניים... אז יגרום ללא הגיוני להפוך להיות הגיוני. ואז תפחיל להיות אלוהים. מה זה אלוהים? את אומרת, לא הגיוני לי שאני גם עובדת וגם במיטה וגם ישנה. לא הגיוני, נכון? נכון. לא, זה הגיוני. איך אני יכולה להבין כזה הגיוני? איך זה יכול להיות? אם תעשי את מה שכתוב פה, תנסי להבין את זה, בסוף זה יהיה לך הגיוני. אם לא היה יותר נכון לכתוב שזה לחוות שאתה הבורא, ולא כתוב להיות, כי אתה כבר. זה אותו דבר, אפשר להגיד, אתה גם כבר חווה. אתה פה נכנס מה ההגדרה של להיות. כן. להיות בחוויה, להיות בהבנה, זה לא...